כלכלה בדקה. שבוע שעבר חלה טרגדיה כאשר יזם קבוצות הרכישה אלדד פרי נרצח לאחר ששנה קודם החברה שבנה התרסקה למעשה. השאירה המון אנשים בלי דירה ובלי כסף. אחת הסיבות לכך שאנשים נופלים שוב ושוב ושוב בכל מיני עסקאות כאלה של קבוצות רכישה שאמורות להיות לאנשים מבוססים אבל דווקא חלשים יותר נמשכים אליהם, היא שאותם חלשים מאמינים שפרזנטורים כמו צביקה פיק, אייל גולן ואחרים שפרסמו את החברה לא יסכנו את השם שלהם בשביל עסקאות מפוקפקות. מה שאותם אנשים לא מבינים שבפועל הפרזנטורים בכלל לא מסכנים את השם, עובדה שאף אחד לא זוכר מי היה הפרזנטור לפני שנתיים, ולפרזנטורים עצמם שעושים את זה בשביל כסף בכלל אין את הכלים לבדוק האם העסקה היא מפוקפקת. זה התפקיד של עורך הדין שלכם כקונים.